שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הוידאו היומית של חברת רדנט לתאריך 27 בינואר 2011. נוק נוק נוקינג און האבן דורס, המדדים מתדבקים על שערי גן עדן, השוק מרחף אינצ'ים ספורים מרמות התנגדות משמעותיות מאוד, גם במדד הדאו, גם במדד ה-S&P 500, אנחנו נבחן את הרמות האלו. הפדרל רזרב מותיר את רמות הריבית על האפס, אך מה אפשר להבין מבין השורות של ההצהרה ששחרר אתמול? מניית טבע הייתה אחת החזקות שלנו במסחר היומי אתמול בחדר המסחר של טריידנט. כיצד שכרנו אותה? ואלו מניות קפצו בלמעלה מ-10% אתמול לאחר הנעילה ויהיו המעניינות ביותר למסחר היום. אז קדימה, מתחילים. השוק מתדפק על שערי גן עדן, או יותר נכון על רמות מפתח של התנגדויות. בדאו ג'ונס, דולר DJI, זוהי רמת 12,000 הנקודות, ובמדד S&P 500 SPX, זוהי רמת 1,300 הנקודות המדוברת. נכון לאתמול המדדים סיימו מתחת לרמות אלו, למרות שמדד הדאו הצליח במהלך המסחר לטפס מעבר לרמה הזאת במסחר התוך יומי. הנה אנחנו רואים שהוא עבר בתוך היום על גרף 5 דקות כאן בצד ימין, הוא עבר את ה-12,000 נקודות, אך סיים ממש 15 נקודות מתחתיו. העליות בשוק התגברו אתמול לאחר פרסום נתונים על זינוק של 17% במחירות הבתים החדשים בחודש דצמבר. הפדרל רזרב אתמול הותיר את רמת הריבית במשק האמריקני על כנה. מעניין יותר מה הפדרל אמר, או יותר נכון לא אמר בהצהרה שלו. כך הוא אמר, רמת ליבת האינפלציה יורדת למטה. שימו לב למינוחים, ליבת האינפלציה. זה בעצם מוציא החוצה ממדידת האינפלציה את כל מה שחשוב, מזון ואנרגיה. במקומות מסוימים בעולם יש עכשיו מהומות על מחירי המזון. המחירים שאנחנו רואים בסופרמרקט רק עולים. ההודעה של הפד אתמול למעשה ממשיכה את המדיניות של רכישת אג"ח בסך 600 מיליארד דולר בתוכנית הידועה הקלה כמותית 2. האינטרס מספר אחד של הפד הוא מחירי מניות גבוהים, כך שבינתיים עזבו אתכם מכלכלה, הפד ישיג ומשיג את מה שהוא רוצה, וזו הסיבה כאן על גרף הדיילי לעלייה כל כך ממושכת בחודשים האחרונים כמעט ללא עצירה. אנחנו אף פעם לא נכנסים אל מול רכבת דוארת, אלא רק מחפשים את התחנה לעלות עליה. מחירי הסחורות אתמול, הזהב והכסף עלו חזק לאחר הודעת הפד שבעצם נתן להם אור ירוק. נקודה מעניינת נוספת בהודעת הפד היא רמת התעסוקה. על פי ההצהרה, קצב ההתאוששות הכלכלה לא מספיק חזק על מנת לייצר מקומות עבודה. האם התוכנית הקלה כמותית 1 ייצרה מקומות עבודה? לא. האם תוכנית הקלה כמותית 2 ייצרה עד היום מקומות עבודה? גם לא. פירמות ארצות הברית ממשיכות לייצר גאדג'טים נפלאים והמחירות שוברות שיאים. ככה זה בחברת IBM, באינטל ובאפל, אנחנו מקבלים את כל הדוחות האלו. אך כל המחירות האלו עיקרן בעולם הגדול מסביב לגלובוס, לא בתוך אמריקה. אם אתם ממשיכים להחזיק במניות, אתם צריכים להיות מרוצים. הפד ימשיך לקנות מניות ולהחזיק את השוק למעלה נכון לעכשיו, ואפשר להעריך שרמת ה-130 נקודות כאן על הספי ייפרץ כלפי מעלה. אבל התוצאה הסופית של המהלך של הפד עשויה להיות לא טובה, וזאת בלשון המעטה. השוק אז מסיים את היום בטריטוריה חיובית. באופן מפתיע, מחזורי המסחר כאן על גרף הספי חזרו להיות חלשים, בייחוד על רקע היום המיוחד של הודעת הריבית שבדרך כלל מושכת עניין ופעילות. בסיכום יומי, נראה איך המדדים סוגרים, עליות שערים בסיום, הדאו ג'ונס סביב האפס, ה-S&P בעליות של 0.4% והנסדק בעליות חדות של 0.75%. הרמה הזאת של ה-130 נקודות צפויה להיפרץ היום אולי אפילו בגאפ-אפ. הרבה פעמים שאנחנו מגיעים לרמות התנגדות משמעותיות שכל השוק והמשקיעים והסוחרים מסתכלים עליהם, הפתרון הוא בדילוג מעבר למשוכה הזאת. אנחנו עוד מעט נגיע למניית NFLX וקוואלקום שפרסמו תוצאות מצוינות לאחר נעילה אתמול. הם כבר זינקו בלמעלה מ-10% כל אחת מהן, וצפויות אולי להניע את השוק כבר בפתיחה בגאפ-אפ מעבר ל-130 הנקודות, 1,300 על מדד ה-S&P 500. עוד קודם לכן, בואו נראה את מניית טבע, איך שכרנו אותה אתמול בחדר המסחר של טריידנט. כאן בצד שמאל אני עובר לגרף דקה, שנוכל לראות את הכניסה. אוקיי, מניית טבע
דיווחה אתמול, או לפני עוד יומיים, שלשום, על השקה מסחרית בארצות הברית של תרופה מיועדת להזרקה לצורך דילול אדם. היא הייתה מניה מספר, אחת מהמניות הראשונות שפרסמנו בטבלת הטריגרים היומית בדוח המניות של טריידנט לפני פתיחת המסחר, מניית מומנטום כמועמדת רצינית לעליות. את מניית טבע תפסנו בתוך היום מעל רמת 55.5, שימו לב כאן על גרף דקה, זה היה הטריגר שניתן וסחרנו אותה בזמן אמת בחדר המסחר, מעל 55.5 עם סטופ קצר של, היה לנו פה 13 סנט סטופ, ממש מתחת ל-55.36 רמת ה-R1, המספר הכחול, הקו הכחול. 14 סנט סטופ, המניה הולכת למעלה, נותנת לנו יופי של עליות כאן על גרף 5 דקות בצד ימין. אנחנו יכולים לראות את העלייה הפנטסטית שלה מ-55.5, הגיעה בסיס שלה למעלה מ-57, העבירה לנו בסיס $1.5. תחשבו מה זה $1.5 על סיכון של 14 סנט, למעלה מפי 10 על הסיכון. כמובן שאנחנו לא יודעים למכור בדיוק ב-57, אנחנו מוכרים לאורך העלייה, אבל עם תוכנית ניהול נכונה, הצלחנו לייצר יופי של רווח על מניה טבע אתמול. בואו נעבור מהר ונסתכל על המניות שקפצו או ירדו לאחר נעילה ויהיו המניות המרכזיות היום במסחר בוול סטריט. מניה הראשונה, NFLX. NFLX, Netflix, המניה עם התשואה החדה ביותר בשנת 2010 במדד ה-S&P 500, כאשר היא העבירה למשקיעים יותר מ-250% של תשואה. כאן על גרף הדלי אתם לא יכולים להעריך את התנועה שלה, אבל אם אני קצת ילך אחורה, אתם לפתע תראו איזה תנועה אדירה, המניה החדה, החזקה ביותר במדד ה-S&P 500 בשנה שעברה. מה היא עשתה לאחר הנעילה? נטפליקס העבירה תוצאות רווח מצוינים לאחר הנעילה. החברה להשכרת סרטי וידאו דרך האינטרנט, בז שמשגע את כל ארצות הברית בשנים האחרונות, הרוויחה 87 סנט למניה. הקטה שוק על ירח את החזית האנליסטים שציפו לרווח של רק 71 סנטים למניה. לא הרבה פעמים חברה משאירה אשן לבן כל כך סמיך על תחזיות האנליסטים. התוצאה? המניה מזנקת ב-10.5% בשעות שלאחר הנעילה, במחזור מסחר כבד של כמעט 3 מיליון מניות, וכל זאת לאחר הנעילה, מדהים. מניה מעניינת נוספת לאחר הנעילה הייתה מניית Qualcomm Q-COM. החברה רחבה על הביקושים למכשירי הסמארטפון ומחירות השבבים בטכנולוגיית ויירלס שלה שברו שיאים. החברה הרוויחה 82 סנט למניה על מחירות של 3.4 מיליארד דולר. גם היא מכה את החזיות האנליסטים בלמעלה מ-10 סנטים, משאירה את האנליסטים מאחורה לבדוק את המספרים שלהם, ובינתיים קופצת בלמעלה מ-6% במחזור מסחר אדיר של 6.6 מיליון מניות, כל זאת רק במסחר שלאחר נעילה. יש מניות שבמסחר הרציף לא מגיעות לעשירית מהמחזור שלה. אז כמובן קוואלקום היום גם מעיינת למסחר. שותים קפה. מניית סטארבקס, SBUX, רשת בתי הקפה, לא עשתה כל כך טוב למשקיעים אתמול. ענקית הקפה הוציאה דוחות טובים, אך ינמיך התחזיות ל-2011. המשקיעים לא חושבים פעמיים, ועוד לפני שלוקחים לגימה מסקפל הקפה, מורידים את המניה בלמעלה מ-2.5% במסחר שלאחר הנעילה. מניה נוספת שעוררה עניין אתמול לאחר הנעילה הייתה מניית טרקטור ספליי, וכפי שהשם יכול לרמוז לכם, חברה שמשווקת ציוד לחקלאות. החברה דיווחה על רווח של 67 סנט למניה, על זינוק של למעלה מ-20% במחירות, והמניה מנטרת למעלה בלמעלה מ-5.5% בשעות שלאחר הנעילה. מניה נוספת מעניינת להיום. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר היום ולהתראות בדוח המניות הבא.